600 מיליון שקלים בשנה מגלגלים ההימורים החוקיים במכונות המזל וחסות מפעל הפאי. שר האוצר החליט לבטל אותן, כתבנו אורי רווח, מביא את סיפורו של מאמר אחד שהפסיד 5 מיליון שקלים במשחקי המזל האלה. בשבוע שעבר קיבלנו החלטה משמעותית במשרד האוצר שאומרת להפסיק את השימוש במכונות המזל. ההצהרה הזאת של שר האוצר כחלון לא ממש תעזור לאלף. שעות אחדות בטרם ישפוך את מר ליבו לפני חברי הכנסת, א', בן 48 מאשדוד, מאמר כבד ולקוח קבוע של דוכני הפייס, הווינר ומכונות המזל, מספר על הרגע הגורלי בחייו. הרגשתי שאני חולה, עשיתי דברים, פגעתי במשפחה שלי, פגעתי בהורים שלי, הורים מבוגרים, הייתי לוקח מהם הלוואות, לא מחזיר, אמרתי על החיים שלי ושל אחרים. והגעתי למצב שאמרתי או שאני מתאבד, או שאני גומר על החיים שלי, או שאני מקבל טיפול. 5 מיליון שקלים הוא הפסיד בהימורים. א' פוטר ממקום עבודתו ברפאל, המשיך ואימר גם על חשבון סיוע לשתי בנותיו. כסף שאני אמור לשלם שכירות, אני הולך מאמר עליו. כסף שאני אמור לקנות אוכל לילדים שלי, אני מאמר עליו. נקודת האור הופיעה כשנכנס לקבוצת גמילה של מחלקת הרווחה באשדוד. אז, תוך כדי שיחות טיפוליות, החל לחשב את הנזק שגרם לעצמו ואת הצורך להתגבר על הדודה, אותו חשק אובססיבי לגשת למכונות המזל. התחלת להבין שיש עוד דברים בחיים. יש הרבה דברים בחיים, שפספסתי הרבה דברים, פספסתי את מליהנות עם הבנות שלי, שהיום הן גדולות ו... הרבה פעמים שהן היו צריכות אותי שם בשבילי לא הייתי. אני יודעת שכל החיים שלו בעצם זה היה סוג של מוות. זה מוות נפשי, זה מוות רגשי. אתה מאבד אנשים שקרובים אליך. השדולה של חברי הכנסת נגד הימורים שמעה בהתרגשות את סיפורו של א', ועוד כמה מאמרים שחייהם התרסקו. וראיתי חומרים אימהות, וראיתי חיילים במדים, קצינים במדים. קצינים עם קומטות חומרים של חילות המודיעין. וראיתי את כולם שם. אנחנו דיברנו לא רק על מכונות המזל, אלא גם מגבלה על פרסומות ועל שורה שלמה של הסדרות, כי יש שם השתוללות של מפעל הפייס, ובעיקר באותם תחומים שמייצרים התמכרות. אני רוצה לראות את זה קורה. כל יום ויום שעובר שהמכונות לא מבוטלות, נזק מצטבר. אנשים ומשפחות שלמות החיים שלהם נהרסים. הודעתו של שר האוצר, כי לא ייתן היתר למכונות המזל, הפיחו תקווה, אבל הדרך למיגור התופעה עוד רבה. וארוכה. בימים האחרונים הגיע לה...